הגמרא במסכת ברכות דף למד סוף עמוד ב' מביאה שהיה שני אמוראים שעשו חתונה לבניהם, מר ברי דרבינה ורב אשי. שניהם עושים חתונה לבניהם, והחתונה, אומרת הגמרא, קבטחו רבנן טובה. זאת אומרת, הייתה שמחה גדולה לחכמי ישראל. מה זה רבנן? חכמים. קבטחו רבנן טובה, חכמי ישראל היו בשמחה מאוד מאוד גדולה. אז אם אנחנו היינו שם, רואים שחכמי ישראל שמחים, מה היינו צריכים לעשות? לשמוח יחד איתם, לעודד את השמחה. אבל מה עושים מר ברי דרבינה ורב אשי? שניהם, כל אחד בחתונה נפרדת, לוקח כוס זכוכית יקרה ושובר אותה, להרוס את השמחה. ואז התעצבו החכמים. לכאורה, אתה רואה שיש פה שמחה של מצווה, תעודד את השמחה. הגמרא בשבת דף למד עמוד ב' אומרת, אין השכינה שורה אלא מתוך שמחה של מצווה. צריך שיהיה שמחה. התוספות שם בברכות למד א' עמוד א' כותבים שזה המקור למה שנהגו לשבור כוס זכוכית בנישואין. אומרים, אם ישכחך ירושלים תשכח ימיני, ושוברים את הכוס. אנחנו הספרדים עושים את זה בסוף החופה. האשכנזים באמצע. אז חלק ג' אבזר סימן ת' שם שאלו אותו מה קורה אולם שמחות, שכחו להביא כוס זכוכית, יש שם רק כוסות פיירקס, דורלקס, אין שם כוס זכוכית, אפשר לשבור בכוס אחרת או צריך דווקא זכוכית? אז הרב כותב שצריך דווקא זכוכית. ולמה? הוא מביא אחד הטעמים הרב שזכוכית כשהיא נשברת אתה עדיין מבין אותה, אתה יכול לבנות אותה, כוס זכוכית נשברה אתה יכול הלך. אז גם אם חס ושלום הנישואין עלו על סרטון, יש מריבות, יש בלגנים, תמיד אפשר לתקן, תמיד עוד אפשר לחזור. לכן לוקחים דווקא כוס של זכוכית. אני חשבתי על רעיון אחר. יש גמרא בסוף מסכת סוטה, ממחה עמוד ב', שם הגמרא אומרת כמה וכמה דברים שהתבטלו לנו אחרי חורבן בית המקדש. למשל, ניטל טעם מן הפירות. כמה שהיום יש פירות מתוקים, בחורבן בית המקדש, לפני חורבן בית המקדש היו פירות הרבה הרבה יותר מתוקים. אז הגמרא שם מציינת כמה וכמה דברים שהתבטלו אחרי חורבן בית המקדש. אחד מן הדברים שהגמרא מציינת זה הזכוכית, שאין יותר זכוכית לבנה, אומרת הגמרא. אז לכן, שעכשיו אתה מזכיר את חורבן בית המקדש, אתה לוקח שובר כוס. איזה כוס אתה שובר? דווקא כוס זכוכית. למה? כי אין לנו יותר זכוכית לבנה, הגמרא אומרת. אין יותר זכוכית לבנה, אז אני לוקח זכוכית להראות, זה הסמל של חורבן בית המקדש, שבזכוכית רואים את הסמל של חורבן בית המקדש. אז אם אנחנו עכשיו נמצאים במצב של שמחה, קבטחו רבנן טובה, חכמי ישראל שמחים, האדמו"ר מוויז'ניץ עליו השלום היה אומר, שמחה אותיות שם אחד, במקום שיש שמחה שם השכינה שורה. בספר תורת אבות כותב, אין עבירה להיות עצוב, אבל מה שהעצבות מביאה, העבירה הכי גדולה לא מביאה. ואין מצווה להיות שמח, אבל מה שהשמחה מביאה, המצווה הכי גדולה לא יכולה להביא. אז אתה רואה את חכמי ישראל שמחים, למה לא תשתתף בשמחתם? למה להרוס להם את השמחה? אז יש מדרש, מביא אותו אבני יששכר. אבני יששכר חיבר את זה רב צבי אלימלך מדינו, יש לו ספר בני יששכר במאמרי חודש תשרי, וגם יש לו ספר שנקרא איגרא דפרקא, ובעוד קמ"ו הוא מביא את זה בשם המדרש. והוא עצמו כותב שאין לנו מקור למדרש הזה, אבל נאמנים החכמים שהביאו את המדרש הזה. מה המדרש אומר? קרקר. מה המדרש אומר? את תחילת המדרש כן יש לנו מקור. תחילת המדרש זה מובא גם בפרקי דרבי אליעזר פרק כ"ט, וגם בזוהר הקדוש, פרשת לך לך, דף צדיק ג' זוהר שאנחנו נוהגים לקרוא בברית יצחק. שם הזוהר והפרק דרבי אליעזר אומרים
שאליהו הנביא אמר לקדוש ברוך הוא על עם ישראל שעזבו בריתך. אמר לה הקדוש ברוך הוא אונס, הוצאת לעז על בניי, שאתה תצטרך להשתתף בכל ברית וברית. והחידה מסביר מה העונש שיש לאליהו הנביא, למה זה נקרא העונש? כי הוא מפסיד את הדברי תורה שם למעלה, את החידושים שנאמרים בישיבה של מעלה, שהוא צריך להשתתף כאן בבריתות. אז זה, יש לזה מקור פרקי דרבי אליעזר והזוהר. אבל את ההמשך של המדרש, זה מביא הבני יששכר, אומר המדרש בהמשך, שאליהו הנביא אמר לקדוש ברוך הוא, אני לא יכול להופיע בשום ברית. למה? כי אני קנאי בטבעי. יש גמרא בסנהדרין, דף קי"ג, סוף מסכת סנהדרין, שרבי יוסי אמר על אליהו הנביא שהוא קפדן. שלושה ימים, אליהו הנביא לא בא אליו. אחרי שלושה ימים מגיע, אומר לו רבי יוסי, למה לא באת? אומר לו, מה? אמרת לי שאני קפדן. אומר לו, זו הוכחה שאתה קפדן. מה? אמרתי, אתה קפדן, כבר שלושה ימים לא מגיעים? זה מראה. אז אומר אליהו הנביא לקדוש ברוך הוא, אני קנאי וטבעי. אני לא יכול לסבול בעלי עבירה. אמר לו, אז הוא אומר לו, מה אני אעשה שהסנדק יהיה בעל עבירה? ככה על השוס של המדרש. על מי יש לו בעיה? עם מי? עם הסנדק. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אני מוכל לסנדק על כל העבירות שלו. רגע, אומר לו אליהו הנביא, אבל מה עם המוהל ואבי הבן? גם להם אני מוכל. רגע, אבל מה עם כל משתתפי הברית? מה עם כל משתתפי הברית? אמר לו, גם להם אני מוכל על כל העוונות. זה כבר אתה הוספת. אז רק אם זה דחוף. מה אומר רבי חיין? רק אם זה דחוף. נו. שצריך לבחור שיש סנדק. נגיע לזה. כל, הנה, אתה רואה, זו שאלה שחבל פשוט על הזמן. הנה, עכשיו נתרץ כבר את כל מה שאתה אומר. פשוט הזמן איחרתי לצערי. אז אם נשים לב, אליהו הנביא בא ומבקש מה? קודם כל על סנדק, אחר כך על מה? על מועל ואבי הבן, ואחר כך על מה? על כל משתתפי הברית. למה אליהו הנביא לא הלך ישר על כל משתתפי הברית? אני מגיע לברית, יש שם בעל עבירה, אני לא יכול להגיע לברית הזו. למה הוא צריך לבקש קודם כל את הסנדק? מכאן אנחנו רואים שיש מקור למה שכותב הרשש. בסידור הרשש כותב, איפה נמצא אליהו הנביא בברית? איפה הוא נמצא? בין הקהל. אומר הרשש שהסנדק יושב על הכיסא, אליהו הנביא יושב על הסנדק, ואליהו הנביא מחזיק את התינוק. ולכן לדעת הרשש הקדוש, הכיסא של אליהו זה הכיסא של הסנדק. אז יש שיטה אחרת, אז לכן יש כאלה שעושים שתי כיסאות מחוברות. כיסא אחד שהוא מחובר לשניים, נצאת ידי חובת כולם. אז לכן אומר אליהו הנביא, אני מתעבר בתוך הסנדק, אז אני לא יכול לסבול את הסנדק שהוא בעל עבירה. אמר לקדוש ברוך אני מוכל על העוונות. רגע, אבל מה יביא הבן והמועד? מה עם המשתתפים? מוכל לכולם. לכן כותב, ופה מגיעים למה שאתה אומר רבי יחיאל, היה רבי יוסף מולכו עליו השלום. יש לו ספר שנקרא שולחן גבוה. ושם הוא כותב ביורה דעה, סימן רי סמך ד' סעיף קטן י' ב'. הוא אומר, שם כותב השולחן ערוך, ראוי להיעדר אחרי סנדק ובא ומועל, שיהיו יראי השם. למה? אנחנו יודעים שזה משפיע על התינוק. היה פה חכם, היה גר בשיכון הרבנים, חכם עובדיה צדקה עליו השלום. היה עושה פה תינים ברחוב יואל. היה אחיו של חכם יהודה צדקה. היה יהודי חסידה קדישה. שאל אותו חכם יעקב מוצפי עליו השלום, תגיד לי, מאיפה אתה כזה צדיק? איך זכית להיות כזה צדיק? אמר לו חכם עובדיה צדקה, המועל שלי היה הבן איש חי. הסנדק היה אחיו של הבן איש חי. אז שיש לך סנדק ומועל כאלה צדיקים, נהיים צדיקים. אמר לחכם יעקב מוצפי, תיקחו לילדים שלכם מועל וסנדק צדיקים, תזכו לבנים צדיקים. אז זה נפסק להלכה בשולחן ערוך, ביורה דעה סימן רי סמך דלת, להיעדר אחר סנדק צדיק. הוא אומר, רבי יוסף מולכו בשולחן גבוה, בהגה אותיו לשולחן ערוך שם, רגע, מביא את המדרש, שהמדרש אומר שלאליהו הנביא נמחלים, מוכל את כל העוונות של כל המשתתפים, אז הסנדק הזה נמחלו לעוונותיו, אז הוא צדיק. יכול להיות שהוא רשע, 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 אבל עכשיו הוא צדיק, באשר הוא שם הוא צדיק. אתה יכול לקחת מי שאתה רוצה סנדק. אבל זה זכויות.
ואומר רבי יוסף מולכו, תיקח את מי שאתה רוצה, כמה שמוכלים לו על כל אבונותיו. למה אין לו זכויות? נמחלו לו אבונותיו. רב לוי יצחק מברדיצ'וב אמר לאחד שהיה בעל עבירה, רב לוי יצחק מברדיצ'וב ראה איזה בעל עבירה, אמר לו, אני מקנה בך. כשאתה תחזור בתשובה, מה יקרה? כל העבירות יהפכו לזכויות. נו, ממילא. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. אז עכשיו נשאלת השאלה, מה שאנחנו אומרים שסנדק נמחלים לו כל עוונותיו, או המשתתפים בברית, שאנחנו באים ומשתתפים בברית מילה, אנחנו זוכים למחילת עוונות, האם זה דווקא שעושה תשובה או גם כשלא עושה תשובה? האם זה אוטומטית או צריך עשיית תשובה? יש ספר שנקרא אוצר הברית. חיבר את זה, היה מוהל מפורסם, יוסלה וייסברג, עליו השלום. אז הוא חיבר ספר אוצר הברית, יש שם בהקדמה הסכמה של הרב אוירבך, רבי שלמה זלמן אוירבך. ובהקדמה שמה, בהסכמה שמה שהוא נותן, הוא כותב לו הגאות על הספר שלו. בין היתר הוא כותב שמה, אתה מביא את המדרש שמי שמשתתף בברית מילה זוכה למחילת עוונות. אומר הרב אוירבך, לדעתי זה רק אם הוא עשה תשובה. אם הוא לא עשה תשובה, לא נמחלו לו עוונותיו. הוא אומר, מה הראיה? יום הכיפורים. יום הכיפורים, הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו אמר, כי ביום הזה יכפר עליכם. אז הקדוש ברוך הוא אומר שיום הכיפורים יכפר. ומה להלכה? יום הכיפורים צריך תשובה או לא צריך תשובה? מחלוקת רבנן ורבי יהודה הנשיא, יומא דף פ"א, להלכה קיימא לן, שיום הכיפורים לא מכפר בלי תשובה. אז אם יום הכיפורים שהוא עמד תורה, יום של כפרה, הוא לא מכפר בלי תשובה, אז ברית מילה יכפר בלי תשובה? אז אומר רבי שלמה זלמן אוירבך, אז שאלו את רבי שלמה זלמן אוירבך, אז מה הועילו חכמים בתקנתם? הרי מה אליהו הנביא אומר? אני לא מוכן להגיע לברית שמה? שיש שם בעלי עבירה. אז אם אתה אומר שצריך לעשות תשובה, באים אנשים אומרים לא רוצה לעשות תשובה, אני ממשיך להיות רשע. נו, אז אליהו הנביא לא בא לברית, הוא חייב לבוא לברית. אבל אם הסנדק עושה תשובה, בגמותר את הסנדק. לא, אבל כולם משתתפים, הוא לא יכול להיכנס, הוא לא יכול להגיע לסנדק. אין החינמי, לכולם אוכלים. רק סנדק זה יש לו את המעלה של קורבן. שאלו את הבן איש חי, שוט רב פעלים, יש שאלה של הבן איש חי, לגבי בן אדם, שהוא יודע למול. הוא אומר, אם אני אהיה מועל, אני לא יכול להיות סנדק. מה עדיף, שאני אהיה הסנדק של הבן שלי, או להיות המועל של הבן? ואז אני אבטר על סנדקאות. אני, אם היו שואלים אותי, הייתי אומר, עדיף שיהיה מועל. למה? יש שח. חושן משפט, סימן שין פי בית, סיף קטן בית, כותב שאם האבא יודע למול את בנו, הוא חייב הוא למול, הוא לא יכול לעשות שליח, ולא יוצא ידי חובה אם הוא עשה שליח. קצת החושן שם חולק עליו, זה מחלוקת. אבל יש שח כזה, מה תעשה עם השח הזה? אבל הבן איש חי עצמו מכריע שסנדק עדיף, שעדיף להיות סנדק, שמצוות סנדק יותר חשובה ממועל. ולכן שיש לנו בשני וחמישי, אתה בא להתפלל בבית הכנסת, אתה גבאי בבית הכנסת, יש לך שניים שצריכים לעלות לתורה. אחד הוא מועל, השני סנדק. למי תינתן? הסנדק עדיף על המועל ועדיף על אבי הבן. סנדק הוא עיקר מצוות הברית. אז עכשיו, זה לא עניין שנתאמת, זה העניין שהברכיים שלו נהפכים להיות מזבח, מקריבים עליו קורבן, זה לא קשור להתאמצות. למה, מה אבא יתאמץ? בקושי מתאמץ אחרי הלידה, אתה רוצה שיתאמץ לפני הלידה? אז רבי שלמה זלמן אוירבך אומר, ברית מילה מחילת עוונות זה רק בתנאי שעשית תשובה. אם לא עשית תשובה, אין מחילת עוונות. אז רגע, אבל מה הועילו חכמים בתקנתם? הרי אליהו הנביא אומר, אני לא מגיע למקום שיש בו עבירה. אז אומר רבי שלמה זלמן אוירבך, כל אדם שעושה עבירה יוצא ממנו ריח מסריח. יש זוהר, הינוקה, פרשת בלק, שם דף קוף צדיקי, קוף צדיקווה, כל השם הארוך,
המאמר ינוקה, אז רבי יהודה ורבי חייה הם מגיעים שם לינוקה, אז האמא אומרת לינוקה, לך תקבל מהם ברכה. אז הוא אומר לה, אני לא הולך לקבל ברכה מבן אדם שלא קרא קריאת שמה. הוא ידע עליהם שלא קראו קריאת שמה. אז הם שאלו אותו, איך ידעת שלא קראנו קריאת שמה? ואמר להם, מהריח הרחתי שלא קראתם קריאת שמה. אז שם החידה כותב בניצוצי אורות, בהגעותיו על הזוהר הקדוש, הוא אומר שכל אדם שמקיים מצווה יוצא ממנו ריח טוב, וכל מצווה יש לה ריח, סוג ריח אחר. ואדם שחס ושלום עושה עבירה, יוצא ממנו ריח לא טוב, השם ירחם. וכל עבירה יש לה ריח אחר. אז אומר רבי שלמה זמן אוירבך, אליהו הנביא לא יכול לסבול את הריח של בעל עבירה. אז הוא מגיע עכשיו לברית, יש שם בעלי עבירה, איזה ריח יש שם, השם ירחם. הוא אומר, את הריח הזה, הקדוש ברוך הוא מסלק. לא יוצא ממנו ריח רע. אז לכן אליהו הנביא כן יכול להיות שם. זה דעת רבי שלמה זלמן אוירבך. כן, נכון? מהפשטות לא כמו רבי שלמה זלמן אוירבך. הרב פישר, לא, אבל כתוב שלכל משתתפי הברית, הלשון של המדרש, מוכלים לו כל עוונותיהם. רבי שלמה זלמן אוירבך עושה פה... כן, תבין, הוא חייב פה לצאת, הוא לא מסתדר לו. אבל הרב פישר, יש לו שו"ת אבן ישראל, חלק ז' סימן למדבב, הוא חולק על הרב אוירבך. והוא אומר שכל מי שמשתתף בברית, בין אם עשה תשובה, בין אם לא עשה תשובה, מוכלים לו על כל עוונותיו. והראיה שלו, מעשיו הרשע. סוף פרשת וישלח, שם יש אלופי עשיו, אז כתוב שם שעשיו התחתן עם מי? עם בוסמת. היא כתוב שם עם בוסמת. רש"י כותב, מי זו בוסמת? מחלת. בוסמת בת ישמעאל זו מחלת. ולמה נקרא שמה מחלת? שנמחלו כל עוונותיו, שחתל שמתחתן, נמחלו לו כל עוונותיו. אומר הרב פישר, עשיו עשה תשובה או לא עשה תשובה? מה? מה שאיפה אומר שלו? זה גמרא, לא רש"י. הגמרא במגילה, דף י"א עמוד א' אומרת, הוא עשיו, הוא בראשו מתחילתו ועד סופו. זאת אומרת שעשיו לא עשה תשובה. ובכל אופן בחתונה שלו מה? נמחלו לו כל עוונותיו. אז אתה רואה שמחילת עוונות זה גם בלי תשובה. אז יש לנו מחלוקת האם בברית צריך לעשות תשובה או לא צריך לעשות תשובה. מה? מה לא מחלו לו? לא, אתה מראה שתי גמרות שונות. מה שאתה אומר זה גמרא ביבמות ס"ב עמוד ב. שם הגמרא אומרת כל הנושא אישה... לא, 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 הרב פלבני, אתה מערבב בין שני דברים. מה שאתה אומר זה בבלי. הבבלי, גמרא יבמות ס"ב עמוד ב אומרת שהנושא אישה פוקקין לו עוונותיו. אומר השדה חמד, מה זה פוקקין? סוגרים בפקק שלא מוכלים לו. אם השתנה, מוכלים לו. לא השתנה, לא מוכלים לו. זה בבלי. מה ירושלמי אומר? שלושה מוכלים להן על כל עוונותיהם. גר שנתגייר, העולה לגדולה, וחתן. חתן זוכה שנמחלים לו כל עוונותיו. מה הראיה של חתן? מאיפה הוא לומד שחתן מוכלים לו כל עוונותיו הירושלמי? מעשיו. עשיו עשה תשובה או לא עשה תשובה? לא עשה תשובה, ומחלו לו על כל עוונותיו. אומר הרב פישר, אותו דבר בברית. אתה מגיע לברית, לא עשית תשובה, עצם זה שהיית בברית, זכית למחילת עוונות. לא כתוב פוקקין, כתוב מוכלין. עכשיו, אבל בירושלמי מה כתוב? מוכלין לו כל עוונותיו. אז עכשיו... אז יש לנו את המחלוקת הזאת, בין בברית, בין בחתן, גם על חתן יש מחלוקת. האם הוא צריך לעשות תשובה או לא צריך לעשות תשובה. יש גמרא בקידושין, דף פט עמוד ב, שם הגמרא אומרת, המקדש אישה, ואומר לה, על מנת שאני צדיק גמור. מה הדין? ספק מקודשת. למה? שמא ערער תשובה בליבו. אם הוא לא ערער תשובה, היא מקודשת או לא? רגע, אבל אמרת שעצם הקידושין מוכלים לו על כל עוונותיו. אז למה צריך לערער תשובה בליבו? גם בלי לערער מוכלים לו על כל עוונותיו. ספק מקודשת. שם העירה, אתה לא יודע מה הוא חשב. אבל זה לא חשוב, הרב. מה? מה שהוא אמר, זה מה שקובע. מה זה מה שהוא אמר? הוא אמר... הרי את מקודשת לי המעט שאני צדיק גמור, נו. הוא צדיק או לא? שהוא אמר את זה, כן. רגע, בחתונה הוא צריך לעשות תשובה או לא?
הקידושין תפסו או לא? מה זה עניין אחר? מה הגמרא אומרת? מתי היא מקודשת? בתנאי שמה? שהוא עשה תשובה. אז מה אתה רואה? שחתונה לבד בלי לעשות תשובה לא הופכת אותו לצדיק גמור. מכאן רואים שתשובה צריך צדיק לעשות, בשביל להיות צדיק אתה צריך לעשות תשובה. עוד הפעם, אני לא חולק על הגמרא, רק מהגמרא אנחנו רואים ראיה שחתן צריך לעשות תשובה. הספר דגל מחנה אפרים, פרשת בו, כותב שלא רק חתן מוחלים לו על כל עוונותיו, אלא כל הנלווים אליו. אתה בא לחתונה, לשמח חתן וכלה, מה אתה זוכה? מחילת עוונות. מוחלים לך על כל עוונותיך. ולמה? מה הקשר? אני בא לשמח חתן. אתה לא בא בשביל העוף. אתה בא בשביל באמת לשמח חתן וכלה. יש אנשים באים לחתונה, יושבים על הכיסא מתחילת החתונה ועד סופו. אז אם אתה משמח אותו בצ'ק, מה טוב? אבל אם לא שימחת אותו בצ'ק, לפחות תרקוד, תשמח חתן וכלה. אז לפחות סיבוב אחד, שתיים, שתיכנס לוידאו, שיראה אותך. אז אז אני אומר דגל מחנה אפרים שמי שבא לחתונה זוכה למחילת עוונות. למה? הוא מביא הסבר על פי הקבלה. אבל אני אגיד לכם הסבר יותר פשוט. מתי זה זמן שמחתנו? סוכות. למה סוכות זה נקרא זמן שמחתנו? אחרי יום כיפור זכית למחילת עוונות, עכשיו מגיע השמחה. בן אדם שחס ושלום הוא בעל עבירה, הוא לא יכול להיות שמח. מי יכול להיות שמח? מי? שהוא נקי מעוונות, הוא יכול להשרי לב שמחה. אם אתה נקי מעוונות אתה תהיה שמח, אם אתה בעל עבירה כל הזמן תהיה עצוב. אז עכשיו אתה בא לחתונה, אתה צריך לשמח חתן וכלה. איך תשמח אותו שאתה בעל עבירה? הרי אתה במהותך עצוב. מה עושים? מוחלים לך על כל העוונות, שאתה נכנס לאולם, באותו רגע נמחלים לך כל העוונותיך, אתה נקי מעוונות. נקי מעוונות, עכשיו אתה יכול לשמח חתן וכלה. זה הסבר אחד. הסבר שני, יש זוהר, פרשת פנחס, דף ר' י"ט. שם הזוהר כותב שבשעה שחתן וכלה מתחתנים, הקדוש ברוך הוא הולך לגן עדן, להורים שלהם, לסבות שלהם שנפטרו, ועוקר אותם מגן עדן, שיבואו להשתתף בשמחת ילדיהם. עכשיו, תתארו לעצמכם, הוא עוקר את הסבא מגן עדן, ההוא מגיע לחתונה, רואה את הנכד שלו, ישר הוא רואה את כל העבירות שהנכד שלו עשה. איזה שמחה יש לו? מה? איזה שמחה יש לסבא שהוא מגיע להשתתף בחתונה של הצאצאים שלו שהוא רואה את כל העבירות שהם עושים. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מוחה לכל הנלווים אל החתן, מוחה להם על כל עוונותיהם. כולם נקיים. מה זה שחזר? הרב אבנר, מסיימים תפילת נעילה. כבודו, מה אומר בתפילת ערבית? איך מתחילים תפילת ערבית שמוצא יום כיפור? רגע, מה אומרים? אל תגיד לי מה חשב. מכאן אתה למד שבדקה אחת, בדקה אחת, בן אדם כבר יכול להיות בעל עבירה שמרחם. אנחנו חושבים שאנחנו צדיקים גדולים, אבל עם כל הבריתות שאתה הולך, כל החתונות שתלך, כל היום הכיפורים שאתה עובר, אולי, אולי עוד יזכה לגן עדן. מוחל, אבל עדיין, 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 דקה אחר כך. נכון, באותו רגע הוא צדיק. באותו רגע הוא צדיק, אבל 10 דקות אחר כך, כמה עבירות יכול לעשות. נכון, ביום כיפור, נכון. אז עכשיו, אז אמרנו שכל מי שבא להשתתף בחתונה, מוחלים לו על כל עוונותיו. עכשיו, הוא צריך לעשות תשובה או לא צריך לעשות תשובה? זה המחלוקת אמרנו. לפי הרב אוירבך מה הדין? צריך לעשות תשובה. לפי הרב פישר? לא צריך לעשות תשובה. עכשיו בואו נחזור לגמרא. הגמרא במסכת ברכות, למד עמוד ב' מספרת לנו. מה ברי דרבינה עשה חתונה לבן שלו? וקבת חורה בנן טובה, חכמי ישראל היו בשמחה גדולה. רוקדים ושמחים. בשמחה הזאת, זה לא מוצא חן בעיני מר ברי דרבינה, לוקח כוס ושובר אותה.
נהיו עצובים. אחר כך עוד מספר את הגמרא על רבשי, שגם רבשי חיתן את בנו, לקח כוס יקרה ששווה 400 זוז ושבר אותה. ואז הם נעצבו החכמים, למה הוא שבר את הכוס? מה אכפת לך שחכמי ישראל שמחים? אבל לפי מה שאמרנו, יובן הדבר. אותם חכמי ישראל שרקדו ושמחו, הם הלכו בשיטה של הרב פישר. שמה? שאתה בא לחתונה, מה אתה זוכה? למחילת עוונות. בין אם עשית תשובה, בין אם לא עשית תשובה, מוכלים לך על כל עוונותיך. עצם זה שבאת לשמח חתן וכלה, אתה זוכה למחילת עוונות. אז הם שמחו ורקדו. אבל מר ברי דרבינה ורב אשי, הם הלכו בשיטה של הרב אוירבך. שמה הרב אוירבך אומר? אתה רוצה מחילת עוונות, מה אתה צריך לעשות קודם? חטאתי, עוויתי, פשעתי. אני צריך לומר וידוי, אני צריך לעשות תשובה. אז מה הם עשו? שברו את הכוס, ואז כולם התעצבו, וואי, הזדעזעו. כמו שכלי נשבר, גם סוף יהודי נמיתה, כולם בסוף מתים, אין מה לעשות. חזרו בתשובה, עכשיו תמשיכו את החתונה, עכשיו מוכנים לכם על כל עוונותיכם. אז, מה? זה לא קשור לירושלים, זה הסבר חדש, למה שברו את הכוס. עכשיו, היה, בזמנו שרבי אליהו לופיאן, שהיה בחוץ לארץ, היה רב באיזו עיירה, אז באו אליו ואמרו לו, יש יהודי שכתב בצוואה שלו, שהוא נותן חומש מנכסיו למי שנמחלו לו כל עוונותיו. עכשיו, למי לתת את החומש? זה היה יהודי עשיר, שנפטר, בצוואה שלו הוא כתוב, חמישית לתת למי? ליהודי שנמחלו לו כל עוונותיו. לאיזה יהודי לתת את זה? למי שהיה בברית? שנמחלו לו כל עוונותיו. למי שהשתתף בחתונה ונמחלו לו כל עוונותיו. הגמרא אומרת בכתובות קי"א שמי שדר בארץ ישראל, אין לו חטא, מוכנים לו על עוונותיו. ראש השנה דף י"ז עמוד א', הגמרא אומרת כל המעביר על מידותיו, מעבירין על כל פשעיו. יש גמרא במנחות קי"א עמוד א', כל העוסק בתורת עולה, כאילו הקריב עולה, לתורה, זאת, זאת. התורה לעולה, לא צריך, לא עולה, לא חטאת, למה התורה מוכלת על כל עוונותיו? גר ארץ ישראל, אז הוא עשה פעולה, הוא גר בארץ ישראל. יש בני יששכר, הבני יששכר כותב בשם אחידה, יש הגמרא ביומא דף פ"ו כותבת שיש לנו ארבעה מחוסרי כפרה. בן אדם עבר על מצוות עשה, עשה תשובה, נמחלים לו. עבר על לא תעשה, זה כבר יותר חמור, אז צריך גם תשובה ביום הכיפורים. עבר על ארבע מיתות בדין, אז צריך תשובה, יום הכיפורים ואיסורים. אבל אם הוא עבר על חילול השם, השם ירחם, פה זה כבר רק מיתה מכפרת. אומר אחידה, אבל אם הוא לומד תורה, מכפרים לו אפילו על חילול השם. הוא לא צריך לא יום כיפור, לא תשובה, לא איסורים. מוכלים לו על כל עוונותיו, אומר אחידה, אם למד את התורה. ואומר אבני יששכר על זה, שכשם שפסק אחידה כאן למטה, פסקו בבית דין של מעלה. מי שלומד תורה, לא צריך יום כיפור, לא צריך איסורים, לא צריך תשובה, אומר אחידה. אז עכשיו, כתוב פה בצבא, שמי שנמחלו לו כל עוונותיו, נותנים לו חמישית מנכסיו. באו לרבי אליהו לופיאן ושאלו אותו, למי לתת את החמישית מהנכסים האלה? אמר להם רבי אליהו לופיאן, בוא אני אראה לכם למי. לקח אותם, הביא אותם לבית של ראש העיירה. ראש העיירה, הוא יקבל את החמישית. אמרו לו, למה הוא? אמר להם, בוא אני אספר לכם. אמר, לפני כמה שנים, היה פה מפעל בעיירה, שלילה אחד פרצו גנבים למפעל וגנבו. הזמינו משטרה, זיהוי פלילי, בודקים. וכמובן שהמשטרה לא תופסת את הגנב. אחרי שבוע, עוד הפעם, פריצה נוספת, גנב נכנס, רוקן את המפעל, שוב מזמינים את המשטרה. ראו הילדים של בעל המפעל ככה, אמרו, איך אמרו החבר'ה של להבה, אם המשטרה לא עושה כלום לערבים, אנחנו נעשה להם. אמרו הבנים של בעל המפעל, אם המשטרה לא עושה כלום, לא תופס את הגנב, אנחנו נתפוס את הגנב. מה עשו? התחבאו בתוך המפעל, ישנו בלילה במפעל,
אמרו, נשמע רס, אנחנו קופצים על הגנב, שים לו אמבוס, עוצרים אותו. באמת, לילה אחד, שומעים רעשים, הפורץ נכנס, ישר קפצו עליו, קשרו את ידיו, הפילו אותו על הרצפה, מדליקים את האור. מי זה הגנב? ראש העיירה בכבודו ובעצמו. מיד הובילו אותו, אני לא יודע מה היה דחוק, או לקחו אותו אחר כבוד למשטרה, פרקליטות, 3 שנות מאסר השם ירחם. אחרי 3 שנים, זה היה מקרה טוב, פה בארץ גם זה לא נותנים לו. אחרי 3 שנים, הבן אדם השתחרר מהכלא. לא העז להראות את פנה בבית הכנסת. הוא היה יושב במזרח, ראש העיירה, תפסו אותו על גניבה. לא היה מסוגל לבוא לבית הכנסת. שבת, חגים, לא בא לבית הכנסת. יום כיפור, הרשה לעצמו סוף סוף לבוא לבית הכנסת. שם את הטלית על הפנים שלו, נכנס לבית הכנסת, כל היום היה עם הטלית על הפנים, אף אחד לא ראה אותו. אמר, יום כיפור עבר בשלום, הגיע הושענא רבא. אמר, אני אעבור גם בהושענא רבא. הגיע בהושענא רבא עם הטלית ככה, פתאום איזה אחד קלט, זה ראש העיירה. עכשיו, יש אנשים שהם חושבים שהם צריכים לתקן את העולם. זה התפקיד שלהם בבית הכנסת, לתקן את העולם. זה להעיר לזה, לומר לזה, להגיד לזה, הם צדיקים גדולים. פתאום, אתה מה עושה פה? לך לכלא, מה אתה יוצא פה בבית הכנסת? ראש העיירה מסכן, שתק. נשאר נגמר התפילה, ברח. אמר רבי אליהו לאופיין, אתם יודעים למי לתת את 1/5 מנכסים? לראש העיירה הזה. למה? אומרת הגמרא בברכות דף י"ב עמוד ב', כל העובר עבירה ונתבייש בה, מוחלין לו על כל עוונותיו. אז את הצ'ק תיתנו לא למי שהולך לברית ונמחלו לו כל עוונותיו, לא למי שהולך לחתונה ונמחלין לו על כל עוונותיו, אלא מי שהתבייש ונמחלו לו כל עוונותיו, לאדם הזה מגיע הצ'ק. אז מה? מה עם החזרת הכסף שהוא גנב? הכסף שהוא לקח. בגלל שביישו אותו. בגלל שביישו אותו. אז לא חזר בתשובה. מה? התפקיד שלך לא לבייש אותו. אתה לא זה שצריך לו להגיד לו אתה רשע, אתה זה, אתה זה, אתה זה. זה לא התפקיד שלנו. ובאותו אדם שביישו אותו בגלל העבירה שהוא עשה, והוא התבייש בה, הסמיק, הבן איש חי אומר, אדם שביישו אותו, מה קורה? הדמומיות שהייתה על הפנים שלו, תפכה בלבן. אומר הבן איש חי, שאתה ביישת אותו, הוא נהפך להיות אדם אחר. נולד פה אדם חדש, זה כבר לא אותו אדם שעשה את העבירה. לכן נמחלים לו כל עוונותיו. אז אתה רואה שאפילו שלא עשה תשובה, מוחלים לו על כל עוונותיו, כי זה אדם חדש, אומר הבן איש חי. מה? ודאי, תראה, יש, האמרה האמת שואל, אמרנו שחתן נמחלים לו כל עוונותיו. המשנה בנגעים אומרת, מה הדין חתן שנהיה לו צרת? מסגירין אותו בתוך 7 ימי המשתה או לא מסגירין אותו? אז המשנה אומרת, תחכו עד סוף 7 ימי המשתה ואז יבוא לכהן. שואל האמרה האמת, הרי אמרנו חתן, נמחלים לו כל עוונותיו. על מה באה צרת? על לשון הרע, אז איך הוא קיבל צרת החתן? הרי נמחלו לו על כל עוונותיו. אומר האמרה אמת, על מה נמחלים לו כל עוונותיו? על בן אדם למקום. על בן אדם לחברו לא נמחלים לו. אז בן אדם יפגע בחבר, ילך בלילה לחתונה ירקוד. יגיד, הנה, נמחלו לי כל עוונותיי. ילך למחרת בבוקר לברית. אז בן אדם לחברו לא... שהרב אלישיב היה חי, אז הייתי מתפלל בתולדות אברהם יצחק, זה ליד הרב אלישיב שם, 9 היה מסיים את התפילה, הייתי הולך לברית שם שהרב אלישיב, 4 בריתות היה לי כל בוקר, 4 מחילת עוונות. אבל כל זה טוב ויפה בתנאי, אומר הרב אוירבך, שמה? תעשה תשובה. אז בשביל לצאת כל הדעות, ודאי וודאי שאדם משתתף בברית, משתתף בחתונה, זוכה למחילת עוונות, אבל להחמיר את אותה שיטה כדאי מאוד שיעשה תשובה, ואז ודאי וודאי שיזכה למחילת עוונות. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.